לא, אל תגיד את זה אפילו. אני אגיד לך. יש כאלה שזה עדיין עושה להם את זה. Universal. Are you ready? Yes! Yes! We don't hear you! Are you ready? Ready, ready. תתחילו כבר באימא שלכם. טוב, בנות, עכשיו אנחנו, אז מתאפקים, כן? בלי דיבורים, בלי הערות תוך כדי, בלי תובנות. ממה? שלום, פרק! אמא, הוא הסתפר! חשבתי ש... רואי מותר, זה הקליפ שלפני. מה זה המויקן הזה? נראה שמח בגלויה, זה מה שחשוב. שידעו שאנחנו אופטימיים. פתוח. We're making the salsa go, mama. We're shaking it to and fro. Mami, mami, take it on my money. You're shaking the body, girl, all night long. Come on. כאמור עדיין לא הופיעה. Come on. את כאמור עדיין עצובה. מה זה אמור בכלל? מה זה מביע? למה זה אמור ועוד לא בא? הוא היה אמור כבר להגיע. Shaking it to and fro. עכשיו היא מאבדת. בכלל אהבה מה זה אמור אהבה טוב. מה זה אמור להביע? זה בכלל בעברית הדבר הזה? שתקי, אנטישמית.